שמי יהודית פנחסי, הוריי שמעון ונחמה קוטיק עלו ארצה מהעיירה קמניץ ליטוב שברוסיה בשנת 1922 והגיעו לצפת. אבי היה אחד מהשוטרים הראשונים בארץ ואימי עקרת בית. בשנת 1929 נולד אחי הבכור מיכאל קוטיק ובשנת 33 נולדתי אני. כשהייתי בת ארבע עברה משפחתי מצפת לקריאת חיים, יישוב קטן ליד חיפה. למדתי בבית ספר מגינים ולאחר מכן בתיכון אחדות שבקריאת מוצקין. השתתפתי בתחרויות ספורט רבות ונחשבתי לספורטאית טובה מקרב חברותיי. בשנת 1947 פגשתי את בעלי לעתיד עודד פנחסי שהגיע מהמושב החקלאי כפר ויטקין. בגיל 17 ברח עודד מהבית על מנת להתגייס לפלמ"ח ולהשתתף במאבקים לשחרור המדינה, וכך פגשתי אותו בחיפה. במהלך מלחמת העצמאות נהרג אחי בקרב על נבי סמואל. הוא היה חובש קרבי בחטיבת הראל של הפלמ"ח ונהרג במהלך שירותו. אני ועודד התחתנו בשנת 1949 בחיפה. שנה לאחר מכן נולד בנינו הראשון מיכאל שנקרא על שם אחי. בשנת 1953 נולד בנינו השני רונן. בשנת 1957 נולדה ביתנו איריס, ושמונה שנים לאחר מכן נולדה נילי ביתנו האחרונה. עודד עבד במקצועות רבים, מורה נהיגה, נהג אגד ובקופרטיב של תנובה במשך 37 שנים. אני במהלך חיי עבדתי רק תקופה קצרה כפקידה, אך רוב הזמן הייתי עקרת בית וגידלתי את ילדיי. בשנת 2010 נפטר בעלי עודד והוא היה בן 78. כיום אני גרה בביתי שבקריית חיים.